שלום חברים וחברות, אני דוקטור רות יורובסקי, חוקרת אומנות, ואני מתרגשת מאוד לראות אתכם כאן איתי. היום אני הולכת לספר לכם על הפעם הראשונה שבכיתי מול יצירת אומנות ישראלית. זה היה ב-2020, אתם זוכרים איפה היינו בשנה הזאת? זאת הייתה התקופה של הקורונה, וכמו שאני בטוחה שקרה לרבים מכם כמוני, החיים שלי התהפכו. היציאה מהמוכר, מהוודאות, מהיציבות שהקורונה הביאה איתה, כל אלה גרמו לי להתחיל לשאול שאלות על החיים שלי. ואז מתישהו ככה בין סגר לסגר הלכתי לבקר בתערוכה נשים יוצרות מציאות עמק יזרעאל, שעצרו דבורה מורג וענת מנדיל. זו הייתה תערוכה שהייתה פזורה ב4 מוקדים בעמק, מה שאילץ אותי לשוטט ברחבי עמק יזרעאל היפהפה. הנסיעה ברחבי העמק, הנופים, הריחות, מיד נתנו לי תחושה של רוגע ובית בתוך התקופה הסוערת שזאת הייתה. ופה אני צריכה גם לשתף אתכם קצת ככה בקשר האישי שלי לעמק יזרעאל. המשפחה של אמא שלי במקור מקיבוץ גבת, ובתור ילדה ונערה הייתי מגיעה הרבה לבית של סבתא שלי, אותה מאוד מאוד אהבתי והיה לי חיבור משמעותי ומיוחד איתה. הדבר שהכי זכור לי ממנה זו הרכות שלה, האור הרך שלה, הריח הנעים ובכלל הנוכחות הרכה שלה. ולמרות שהיו לה עשרות נכדים ונינים, כשאני הייתי איתה, למרות ידעתי שאני אחת מיני רבים ורבות, היא תמיד גרמה לי להרגיש שאני כל עולמה ברגע הזה שהיינו ביחד. וסבתא שלי נפטרה ממש זמן קצר אחרי שביקרתי בתערוכה. וממש ליד גבת, בקיבוץ יפעת, היה אחד ממוקדי התערוכה. נכנסתי לאולם המופעים, ביפעת הסתכלתי על היצירות, וברגע שהגעתי ליצירה הזאת של יבגניה נוביקובה, פשוט לא יכולתי לזוז ממנה. היא הפנתה אותי. יבגניה נוביקובה היא אומנית מעין השופט שעוסקת ברישום דיו, מתבוננת בסקרנות בדברים הקטנים בהם היא נקראת בחייה, כמו אבנים, חוטי ברזל, חלודים, פרחים נבולים, דברים שבדרך כלל לא זוכים לתשומת לב רבה, היא אוספת אותם ורושמת אותם. וליצירה הזאת היא קראה חישוק פרחים. ובטקסט שלידה היה כתוב שהיא נעשתה בעקבות ציפקה אפרת, ממייסדות עין השופט, עליה נוביקובה כתבה, בציפקה היה שילוב של אופי חזק ורקות, כוח ועדינות, ובאמצעות הדימויים של הברזל החזק והעוצמתי לצד הדימויים הרכים של צמחים, היא יצרה בעצם תרגום ויזואלי של התחושות האלה. ואני זוכרת איך עמדתי שם מול היצירה הזאת, והרגשתי כאילו רק היא ואני נמצאות בעולם, אולי קצת כמו שסבתא שלי גרמה לי להרגיש, ופתאום התחלתי לבכות, ולא יכולתי לעצור, ואני זוכרת את עצמי עומדת שם ובוכה ומתייפחת ונותנת לדמעות שלי לזלוג. וזאת הייתה הפעם הראשונה שבכיתי ככה מול יצירת אומנות ישראלית. וזו גם הייתה יצירת האומנות הראשונה שקניתי בחיי, הרגשתי שאני צריכה אותה איתי, שאני צריכה אותה לידי, וזה משהו שלא הרגשתי אף פעם לפני כן עם יצירה. ומאז היא לידי תמיד במרחב העבודה שלי, אתם יכולים לראות את זה גם בתמונה פה, וגם אם אני אזוז קצת אחורה, תראו אותה איך היא נמצאת מאחוריי. ותמיד כשאני מסתכלת עליה, היא מזכירה לי את השילוב שבין שתי המהויות האלה, של עוצמה ורקות, כמו אותן חלוצות שיצרו את מציאות העמק, כמו סבתא שלי, ואולי גם קצת כמוני, השילוב הזה שנמצא אצלנו בתור נשים במיוחד, ואולי אצל כולנו בתור בני אדם, והמשחק העדין הזה שבין שתי המהויות האלה עליו נעים החיים שלנו. אני כל כך אוהבת את היצירה הזאת, כי היא הייתה מהראשונות בחיים שלי שלימדה אותי שבשביל לחוות אומנות, את לא צריכה לדעת שום דבר, את צריכה פשוט להיות עם היצירה, לאפשר לה לדבר אלייך ולהיות קשובה לרגשות ולתחושות שהיא מעלה בך. זה כל מה שנדרש ממך, פשוט להיות, ואז קורה הקסם. אז עד כאן להיום, חברים וחברות, אני מזמינה אתכם לראות עוד סרטונים שכאלה באתר שלי,
נתראה בסרטון הבא, ועד אז חיבוק.